וואו, איזה כיף לנו. תקשיבו, נכתוב אוקיי, תקשיבו, אני יודעת שיש מצב שזה לא יציק לכם, אבל חלק מהסרטונים הם יהיו מסך מלא. חלק מהסרטונים יהיו מסך קטן. אני מקווה, אז אם אני עושה עכשיו, אני הולך לעשות עכשיו 3 סרטונים שאני עושה בהם משחק ברול סטארס. אוקיי? עכשיו, אתם שומעים בטח את הכל, כי אני רואה את הלייב שלו. אוקיי. אז, שזה יקרה, אני רוצה לראות. אם ב3 הסרטונים האלה, קודם כל כנסו לו כאן בבקשה. קודם כל, אם כולם יהיו מסך מלא, אני כבר מבין שכל המשחקים, שכל הסרטונים מסך מלא, ואנחנו כבר מסודרים. אז בואו נראה משחק אחד בכדורעף, למרות שאני מפסיד שם כל משחק. יש! זה כהן הזמין פיצה, חברים, זה כהן מצא פיצה. אני יודע שאף אחד כנראה לא... אף אחד לא יצפה בי, כנראה זה כולם צפים את כהן, אבל כנראה בסופו של דבר יהיו לי איזה 12 צפיות. וואו! אתה יודע ממתק ולא תעטיפה, זה קורה צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק, זה קורה צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק. יש לי טיפ דבר מבין זאת. כשלמשל לא יורים בהם והם ככה, אז הם לא משתמשים ב... לא. בום. מישהו מנחש מי האורחים הבאים? מקבל ממני 2,000 אירועים בוולסטאפ. יואו, אני יודע שזה יהיה מאפין. סתם, אם זה לא. דקוין, תביא 2,000. תיתן לי את הממתק, אבל לא תעטיפה, יואו. בום. אני מבין למה ג'ין, מבין למה ווילו ויש פה גייל. מבין למה קנג'י. היה אמור להיות פה גייל. זה השילוב הכי מטורף. עם מה שקרה לנו. לא מאמין לכם. מה? זה גרועים. זה הצפוי. תתני לי את המתק ולא את העטיפה. זה קורה צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק. טוב, בוא נראה, אני עכשיו, אבל אני תסביר.